יש אומרים לכל אחד ואחד, כל אחד ואחד ידליק, לבני הבית ידליק. זאת אומרת, לכן המנהג הפשוט. אני רוצה מילה אחת לומר פה על זה. אנחנו נחזור קדימה, אבל... אני יודע, אבל אמרנו שנחזור על זה קצת. על, על ההערה. על ההערה הזאת, כיוון שאחרת לא נשאל... זה היסוד לכל הדברים. אמרנו שאנחנו נלמד תפריש עין זין, זה אני יודע. אבל זה שייך לתפריש עין זין גם כן עוד הפעם. אני חושב שכדאי לך לקרוא את זה עוד הפעם. אתה רוצה תפריש עין זין ישר, אז בבקשה. לא, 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 איזה הערה שלא בגדי, איזה יפה. הערה 26. הערה 26 חשוב לי. עוד הפעם. עמוד 276, הערה 26. הלכות חנוכה כאן, כל אחד ואחד צריך להדליק. אמרו שדין אמרנו לנדרים שכל אחד מן הבית מדליק בפני עצמו. אני לא בטוח שזה נכון, שכך צריך ללמוד את זה. אני לומד ככה, אנחנו רוצים להרוויח גם את המהדרין וגם את המהדרין מן המהדרין. ובמיוחד לאורך שאני הסברתי כל הזמן, המהדרין זה החיוב של האדם. מהדרין מן המהדרין זה נס השמן. אלה ש... כל אחד, אם זה זכר למלחמה, זה מהדרין, שכל אחד צריך ללחם. לפני זה, עכשיו זה בסדר בראש. מן הדין? אחד. מהדרין לפי אנשי הבית. מהדרין מן הבית לפי הנס, שכל יום מוסיפים והולכים. להדגיש את הנס, אז אני טענתי ככה. להדגיש את הנס זה פח השמן בלבד, ורק הכהן אחד מדליק. אבל אם אנחנו צריכים פה להדגיש את המלחמה, אז כל אחד במלחמה כולם משתתפים, לא רק הכהן מדליק את הנר. לכן אני אומר ככה, הספרדים שהלכו עם הנר, אתה זוכר שהסברנו שהחנוכה של, של בבל זה רק הנר, נס השמן. אז רק אחד מדליק להראות את הנס של השמן. אנחנו אשכנזים יש לנו את המלחמות גם כן, אז אנחנו גם רוצים גם את המהדרין. רוצים גם את המהדרין, לכן מה אנחנו לא רוצים לעשות את המהדרין מן המהדרין, אז אנחנו עושים את שניהם ביחד. אז איך עושים את זה, שניהם ביחד? מדליקים בנפרד ולפי הימים. יוצא כך שחידוש גדול של האשכנזים, אבל מהדרין לבד, היום, בלי מהדרין, מהדרין לא נעשה. דווקא מין למשל הרב שך, נגד הרב שך. הרב שך טען שביום השלישי, אם יש לך רק שתי נרות, תדליק אותם, והם אומרים, מה פתאום? זה לא לפי הימים. אבל שאלתי, אם יש שני אנשים בבית, אז יקיימו לפחות את המהדרין. אלא מה? אף אחד לא שאל את השאלה הזאת. סימן שהאשכנזים החליטו, אנחנו הולכים באמת מהדרין מן המהדרין כמו הספרדים. אבל אנחנו רוצים גם את המהדרין. אבל מהדרין עבד מת אצלנו. זה פלא, למה? זה שאלתי כבר אז, ואני לא יודע לי אשם את זה. עכשיו פה שאלה מעניינת, מה זה נקרא החיוב? החיוב הוא ככה, מה זה חיוב של כל אחד ואחד? החיוב של כל אחד ואחד זה מהדרין, או שכל אחד ואחד נפרד מהאבא. אם אתה רוצה להדליק, ותשמע מה שצא נפקא מינה גדול מאוד. לא היה בהתחלה שמן רק פעם אחת. אבא הדליק, לא היה יותר. מישהו הלך למכולת והצליח להשיג בקבוק שמן. עכשיו אנשי הבית רוצים להדליק, אם יכולים או לא. אז אמרנו את זה שהדליקו בלי ברכה, לא? רק בלי ברכה, לאחורה. כי הוא יצא ידי חובת האבא, אבל זה לא פשוט. לפי רב חיים, יכולים להדליקים ברכה. הוא סובר שמברכים על ההידו. ממילא יש עוד נפקא מינה. היה לך, אתה לבד היית בבית והיה לך רק נר אחד, לא מצאת שמן. הבן, בדיוק הבן שלך הגיע עם בקבוק שמן, או מצוין, הדלקת כבר ובירכת על הנר, עכשיו אתה מוסיף. אם אני אומר שלפי רב חיים צריך לברך על המהדרין לבד. ובדרך כלל פוסקים לא, על הידור לבד לא מברכים, רק מברכים איך כן, זה הרב עובדיה טוען דבר אחד זה כן. אם אתה לא, שכחת לברך, הדלקת את הנר, שכחת לברך, ועדיין אתה מדליק. את המהדרין, אז אתה כן יכול לברך לדיק נר. הוא מביא ראיה מנולב. שהתוספות סוברים שהננויים
בגלל הנדועים אנחנו יכולים לברך, אפילו כבר יצאנו ידי חובה, עכשיו השאלה כאן, לכן אני חוזר על הדברים האלה, בגלל העיקר בכאן כאן, תסתכל כאן, בקטע הזה, בעל ואישה אינם באתה, כל זה, זה חשוב, זה קראנו, אני אומר שצריך לקרוא את זה עוד הפעם, תראה מה שכתוב פה, אז טוב, פה מסביר למה לא מדליקים בשביל אנשים, זה בגלל חסם ספר, בגלל הצניעות. עוד... אין מקודה של אישה לצאת לערב, ואני טוען עוד דבר. למה שישתוק לגופו? מה, לא, זה לפני כן. למה לא מדליקים נשים? יש בנות, לא רק ישתוק לגופו, בבנות. בנות, אז למה לא מדליקות בגלל חסם ספר? בגלל חסם ספר. ישתוק לגופו זה טוב לאישה, אבל מה עושים בבנות? אין לך שום הסבר לבנות למה לא. אז בא חסם ספר. עכשיו נמשיך הלאה. עכשיו נפקמין לאשתו גופו זה נפקמין הגדולה. אני אגיד לך גם כן, יש דבר מעניין, אתה ברוך השם לא יודע מי שאלות כאלה, אבל באו אליי שאלה. משפחה פמיניסטית, האישה רוצה להדליק נרות חנוכה. השאלה ככה, אם היא תדליק לבד, או שיותר טוב שיעשו תורנות. יום אחד הוא, יום אחד היא. לא, מאי חנוכה טוען שזה לא הוגן לתת לאישה, כי האישה לא עוסקת בהדלקת נרות במקדש. במקדש יש רק כהנים ולא כהנות. זה, זה הסבר שלו. השאלה מה עדיף? שכל אחד ידיק לבד ויברך? או שיעשו תורנות? יום אחד הוא היא, יום אחד הוא, יום אחד היא, יום אחד הוא... אז מה הרווחתי? מה הרווחתי? הפוך. אם אחד מדליק אז זה בסדר גמור, אבל אם אני אומר שני מדליקים זה בעיה, אשתו כגופו. לא יכולים להדליק שתי חנוכיות. לפי הסברה הזאת שאנחנו רואים אשתו כגופו, אי אפשר להדליק שני חנוכיות. זה נושא לא פשוט. אם אדם יכול לומר, אני לא רוצה לצאת ידי חובה עם הדלקת אשתי, זה נוגע לאחד שנמצא מחוץ לבית. שם אנחנו רואים שכן אפשר לומר דבר כזה. אם הוא לא בבית, גם שם יש מחלוקת, אם הוא יכול לעשות את זה. כי אשתו שמדליקה בבית, אז אשתו כגופו היא פטרה אותו, אז הוא לא יכול להגיד, אני לא רוצה לצאת בדלקה של אשתי. אנחנו זה, עכשיו נבוא לתפרש האיזה, שם נראה את הבעיה הזאת. זה הבעיה, אתה אולי לא עזבת אף פעם את הבית בחנוכה. אני עזבתי שנים רבות את חנוכה, בחנוכה לא הייתי בבית. אשתי הייתה מדליקה ואני הייתי מדליק בישיבה איפה שאני עבדתי. או בחוץ לארץ איפה שהייתי. דיברנו על זה, ואמרנו... זהו, זה לא פשוט. עובדיה טוען, אשתו כגופו, אני לא יכול לברך שם בחוץ לארץ. או להגיד לה שהיא לא תכוון להוציא אותי. או שאישה, נותנים עצה היחידה, תדליק לפניה. אה, נכון, דבר מאוד. תדליק לפניה. וזה נוגע מאוד כשהאישה בבית חולים הלכה ללדת בחנוכה, מה עושים? כן, שאישה עובדת אחרי צהריים, שאישה... לא, אישה עובדת אחרי צהריים, בסדר, אבל הבעיה כשאישה בבית חולים. לא ישנה בבית, נכון. לא ישנה בבית, או אפילו אם... אם יש כבר ילדים בבית, אז הבעיה נשאר, אז אין בעיה כל כך. אז היא מפסידה רק דבר אחד, שהיא לא ראה נר חנוכה. אז היא רוצה להדליק נר חנוכה, אז יכולה להדליק בלי ברכה. זו השאלה כאן, באשתו כגופו, אנחנו ככה אומרים, אפילו אם אפשר לפצל את חיוב הבית, נגיד הבן לא רוצה לצאת בידי האבא, הוא יכול לא לצאת בידי האבא, אבל אישה שאשתו כגופו, זה בעיה יותר מסוים. זה מה שרציתי כאן לחזור על זה. תקרא את החלק הזה, אז כדאי עכשיו להבין את זה. אז עוד דבר אומר, למה אישה לא מדליקה, שאף שגם אם היו באותה נס, מכל מקום לא היו לה תפילות לאנשים בנס. למה הן תפילות לאנשים בנס? אם נגיד זה מלחמה, נכון. חוץ מזה זה לא כך פשוט, כיוון שהרי מי יורד את כל המלחמה? יהודית החשמונאית. אז מה, איך אפשר להגיד שיהיו תפילות בנס? לאיזה נס הן תפילות? זה שמן? מה? שמן כולנו? מה? אם אנחנו אומרים מלחמות, נכון, אז זה מסתדר. מלחמות, זה היה בדרך כלל. אבל בשמן כולנו היו תפילים שם, הכהן היה מדליק. אז מה נגיד, כהן ולא כהנת? בגלל שכהנת לא נכנסת למקדש בכלל, אז ממילא אין דבר כזה, אז כל העבודת, הנס היה בכהן, אז לכן זה יותר שייך לגברים. נו, זה כבר לא כך פשוט, כי הישראלי לא מדליק אף פעם בין כך. טוב,
הצניעות, עכשיו, והבעל והאישה אינם בביתם, בעל מדליק את הנרות במקום שהותו. דעת הרב, ופה נפלא מאוד הרב ליאר שבטוען שבו, אם הם נמצאים באותו מקום, במלון, אין אשתו יוצאת לדרך אותה בדלקה בעלה. למה? אין דעת. פה מדובר ששתיהם לא באותו מקום. לא, מי אומר? הבעל מדליק את הנרות במקום שהותו, לא שהותם. זה בדי ככה, זה אני גם אמרתי כך, אבל השאלה אם שניהם נמצאים באותו מקום. אני לא הבנתי מה שהוא אומר, כי ההמשך תמוע בעיניים מאוד. אם נגיד שהיא לא נמצאת שם, אז הוא אומר, הבעל ישן בן הבית נמצא אצלך את ראש הודר, שם זה יהיה ביתו. איזה ביתו זה? אשתו אף פעם לא נכנסה שם, איך אפשר להגיד שאשתו תפילה אליו לבית הזה? זה חידוש מדי גדול בשבילי להבין. אני רציתי להגיד, לא, אתה צודק, שהותו, משמע שכמו שאתה אומר. אבל אני לא מבין, מה זה עוזר, מה שהוא לקח, עכשיו נהיה לו בית חדש. אבל זה לא, אשתו לא תבוא לשם בכלל, זה לא, זה רק זמנית. זה לא, איך אפשר לקרוא לזה הבית שלו? בגלל שהוא שאל את הבית הזה עכשיו לעצמו, זה נקרא שזה ביתו שלו ושל אשתו. כי היא יכולה כל רגע לבוא לשם, אם תהיה במקום. אז זה נקרא ביתה. אני לא יודע, זה לא מתיישב על ליבי שזה נקרא ביתם. זה לא ביתם. צריך להיות ביתם, איש וביתו. איש וביתו, זאת אומרת, עם כל הביתו של הבית בתוך האישה שלא נמצאת כאן, היא לא שאלה את הבית הזה, מה לה ולבית? לכן רציתי להגיד שאפילו אולי אם היא נמצאת פה, היא לא תצא. אכן, אם אין הבעל מדליק בעצמו, אלא משתתף עם בעל הבית כדין אחסנאי, ודאי לא יוצאת לחובתו בהשתתפותו. עכשיו, כשנמצאים כל בני הבית, זה מה שאתה רצית לומר, כשנמצאים כל בני הבית יחד עם בעל הבית במקום אחד שלא בביתם, ורב שמזר מן כולם תפילים לאביהם. כן, דעת הרב השתיימן. מאידך, כן, דו, זה כבר על החינוך של קטן, דו. אז הוא רוצה להגיד ככה, אם אשתו איתו וכן איתו, אז כן יוצאת. עכשיו, זה אני רוצה להגיד, לא רק אשתו, אלא גם בני ביתו. וזה כבר שאלה למה. אז זה כבר לא הבית. פה כתוב חידוש גדול. מה? נסו לצימר, נסו לא יודע לאיפה. כל המשפחה, נסו... שלא בביתם. או לא, אפילו נסים ברכבת. מדליקים ברכבת שנוסעת, פעם היו נוסעים לימים, היו רכבות הפנים ארציות של אירופה, שהיו נוסעים עם רכבת שינה גם, היה שם גם קרון שינה. שם בוודאי אפשר להדליק. אז הוא אומר שכולם תפילים. בעצמו, לא משתתם בעל הבית כדין ארסנאי. תראה מה שכתוב שם. אני לא יודע איך סנאי, יש כאן בעיה. הם היו עורכים אצל ההורים. בזוג, בין עם הנכדים של ההורים, אל ההורים. השתתף, אבא נתן כסף לאבא, לסבא. עכשיו, מי פותר את כל המשפחה? כאן כתוב שהוא הדליק, אבל אחסנאי כתוב קודם שזה לא פותר. השאלה שם לא פותר בגלל שהיא לא נמצאת איתו. עכשיו, אם נמצאת איתו, מה יהיה הדין הזה? זה לא כתוב פה. לא כתוב פה הדין אם שניהם נמצאים ביחד והוא משלם לאחסנאי. בפשטות משמע שזה הוא מקנה לכל המשפחה, ככה פשט הפשוט. כשאבא נותן כסף לסבא, אז הוא נותן כסף בשביל כולם. אבל לכאורה הוא צריך להדגיש את זה, זה מה שאני רוצה לומר, שלכאורה אם הבן בא עם המשפחה שלו אל האבא, הוא משתתף, כיוון שאנחנו סוברים ששבת זה לא מספיק, לא כמו הספרדים, הספרדים סוברים שבאים לשבת והאבא נותן לנו את הכל, אז אני הופך להיות חלק מן המשפחה. אנחנו אומרים לא ככה, זה כבר למדנו גם קודם, למדנו שצריך להיות לפחות כל החנוכה, 30 יום, זה כבר... עכשיו בוא נעבור לתפרש הזין, אחרי שכבר קצת... חזרנו על הדברים,
בוא נעבור לתפריש הישראל ונראה מה אנחנו יכולים שם לעשות. האמת היא ככה שרוב השאלות האלה לא קיימות בכלל, כי אנחנו מחמירים כל מיני חומרות. השאלה העיקרית זה כשאתה לא בבית. זו הבעיה הכי חשובה של חנוכה, שאתה לא בבית. איפה אתה מדליק? אבל יש טוען שרק אם עברת לרוב החנוכה, כך הוא מביא מפרי חודש נדמה לי, עברת לרוב החנוכה, אם הזוג צעיר בא להורים לשבת, חייב לה, אם זה באותו עיר, חייב להדליק בבית שלו, ולא אצל, לא אצל האבא. ביום שישי. ביום שישי, איך הוא יעשה? זה ייתן לשכן את המפתח. ולאחורה, זה רק אם הוא מדליק בחוץ, אם מדליק בפנים, זה סתם להדליק בפנים, ואף אחד לא נמצא. אין דבר כזה בעיניי, להדליק בפנים, אם אף אחד לא נמצא. תשלח שליח להדליק בפנים, אני לא רואה איזה שום טעם. מוכרחים להגיד שיש לו חלון. זה כן, זה אפשר להבין את זה, שישלח שליח ידליק בשבילו את הנרות בחלון וזהו, בסדר. אבל לא עושים ככה, אני לא שמעתי שעושים ככה. מה? הרב שמע שעושים ככה? בטח, אני עשיתי ככה לחתן שלי. שמה? שהוא בא לשבת? נסע לחיפה, אפילו שנסע לחיפה, להורים. אני הדלקתי לו. לחתן? אמרו שרב הדליק לו. הוא נסע להורים שלו, לא אליי. נו. ואני הדלקתי לו בשבילו, בבית שלו. פה בירושלים? כן. ככה עשיתי גם בפונוביץ', בפונוביץ' אני נשארתי בשבת חנוכה, אז אני הייתי מדליק שם לאסוף נרות, שהסירו לי את השמש שאני אדליק בשבילם. אני לא שמעתי. הנה, תשמע. אז מה עושים רובם? רובם לא עושים את זה. לא עושים. כי זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. אבל העובדה שזה הרב אלישיב, אתה לא יכול למחוק את זה. על עיר אחרת, יותר קל לי להילחם נגד הסברה של רב אלישיב. אני הכרתי את עצמי. אני לא גר היום פה בירושלים. אני לא בירושלים. הכרתי את עצמי, וככה נוהגים כולם. זה הסברה של כולם, אבל בעיר עצמה זה בעיה. אם אתה גר באותה שכונה שאפשר ללכת להדליק, אז זה בעיה. כשאתה הולך מרמות להר נוף, אז זה כבר מרחק עצום, אפשר להגיד שהכרת את עצמך כמו לעיר אחרת. כי מה הגדר של עיר? אתה יודע שפעם עיר היה כלום. עיר זה היה, ביהודה היה עיר של 50 תושבים, זה היה נקרא גם עיר. אבל אם בהר נוף למטה אתה גר, ראיתי את ההורים שלך. נו, זה בכל זאת. אתה עובד גשם ואתה נשאר לישון אצל ההורים שלך. כן. כי לא תחזור עם כל הקינדר לך בלילה. אז כן, נשמע סביר שתדליק. אפילו לא תחזור, זה הבעיה. יושב אצל ההורים. יושב אצל ההורים, כי אתה יודע שלא תראה, כי יורד גשם חזק. כל הילדים, אתה לא תראה במטה. אפילו לא, פשוט זוג צעיר, יותר נוח לו לישון אצל ההורים, אם אין הרבה ילדים, יש איזה ילד או שניים, במקום ללכת הביתה בערב, כשקריר, הולך לשארים לישון אצל ההורים. ואחר כך נוסעים במוצאי שבת עם באוטובוס. זה נורא... אז בוא נלמד קצת. עכשיו אתה מבין כמה זה בעייתי, למה אני לא אומר שבחנוכה אל תזוז מהבית. לא, אני גם אף פעם, אבל לפעמים יש שבת, שבת שבע ברוכס או משהו. מה שבע ברוכס? השבת של חנוכה לא יבוא אליך ילדים? כן, זה בעיה שלהם, רציתי ללמוד את זה. יבואו אליך, בעזרת השם. אני גרתי בביתר, וזה היה שבת שבע ברוכס, וזה היה סיבוך שאני לא ידעתי מה אני עושה. הבן שלי, כשהיה צעיר, הלך אליו חותן של, אל החותן שלו, כן? לאכול אכל אצל החותן, ישן אצל הדודה, כי לא היה מקום לישון. בחנוכה זה היה. איפה להדליק נרות? אצל ה... אמרתי לו, תשתתף בשתי המקומות. ואת בירושלים היה צריך להדליק עוד הפעם. גם בירושלים, וגם במקום שהוא אוכל, וגם במקום שהוא ישן. אז להשתתף. ישתתף פה ופה, או שהוא רוצה להדליק לבד. איפה ידליק לבד? אני לא יודע. אם אצל השוער שאוכל אצלו, או אצל הדודה ששם ישן. אותו דבר היה עם החתן. שני סיפורים היה לי בחנוכה שלא ידעתי את הפתרון האמיתי מה לעשות. החתן התחתן בשבע בערב, את הנרות מדליקים בחמש. איפה מדליקים? היא יוצאת,
אצל אבא שלה, אבל הוא כבר לא נמצא בירושלים, הוא התחתן בבני ברק, הוא ירושלמי שהתחתן בבני ברק. איפה הוא מדליק? אני ראיתי היום באיזה מקום שהוא כתב שהוא ידליק בבית שלו, היא תדליק בבית שלה, ויעבור הביתה, ידליקו בלי ברכה. אבל הוא כבר לא בבית, הוא כבר נמצא בבני ברק. אבל למה חתונה זה בבני ברק? הוא יצא בסתום לפני חמש, או נשא בחמש שחתן לחפה, זה לא נוח, כי נוסעים קודם, כבר קודם, מסתדר. טוב, בוא נקרא עכשיו. עכשיו נקרא את אחסנאי. בוא. אחסנאי, שאין מדליקים עליו בביתו, צריך לתת פרוטה לבעל הבית, להשתתף עמו בשמש נר חנוכה. אם יש לו פתח פתוח, לעצמו צריך להדליק בפתחו. למה? בגלל ש... למה צריך להדליק בפתחו? לכאורה, למה צריך להדליק בפתחו? מראית עין לכאורה. אף פי שאותו בית אינו מיוחד אלא לשינה, הוא אוכל אצל שולחן ובעל הבית, רואים כאן שצריך להדליק שם. ועדין לבן אוכל אצל אביו, אם הוא ישן בבית, שם צריך להדליק נרות. ויש אמרו לי בזמן הזה שמדליקים בפנים, ממש הדליק במקום שאוכל וכן נהגו, זה החזון איש, אתה יודע? וזה גמרא בעירובין. הגמרא בעירובין אומרת, וזו שאלה מעניינת, זה היה לנו במחלוקת בבני ברק לירושלים. בכל תורה הדלקנו בחדר הישנה. ופונוביץ' הדלקנו בחדר האוכל. החזון איש טוען, לפי הגמרא בעירובין. הגמרא בעירובין שואלת, אדם שאוכל מקום אחד וישן מקום שני, איפה הם מודדים את אלפיים אמה? אם לפי מקום השינה או לפי מקום האוכל? הגמרא המסקנה שלה מקום פית העיקר, האוכל יותר חשוב. זה גם מסביר לנו למה בסוכות לא מברכים על השינה, רק על האוכל. זה עיקר האישיות, עיקר הקביעות לשבת בסוכה, כנראה זה הלחם, האכילה, ולא השינה. אף עוד פי שאחד מהראשונים אומר שאם יורד גשם צריך לישון בסוכה, כמו שצריך לאכול בסוכה בגשם ביום ראשון, גם צריך לישון. כי מראשון, השינה זה יותר עיקר מהאכילה. מלר המון שטוען, חדר אוכל זה מסעדה, מה פתאום תדליק? מה אתה מדליק פה בחדר אוכל? החדר, אתה גר כל רוב היום, אתה, הרבה יותר שעות אתה נמצא בחדר שאתה יושן שם, אשר... בישיבה שאתה הולך לאכול, מה אתה עושה שם, מה זה החדר אוכל? זה כמו מסעדה שאתה אוכל, אם אדם אוכל במסעדה, שם ידליק נרות חנוכה, מה לא במסעדה? למה חדר אוכל של הישיבה זה לא מסעדה? זה לא מקום מגורים, מגרשים אותו, בדרך כלל בישיבות מגרשים אחרי הזמן של האכילה, זה מפריע שם. לא נותנים לך לשבת שם ללמוד. אבל אני זוכר שבתורה עובד לך מחדר אוכל. זה החזון איש. השאלה למה? אני זוכר את זה טוב. אני שאלה למה? זה החזון איש, חזון איש סובר מקום פית העיקר. אני סבור שהוא בנה את זה על הגמרא בעירובין, שהגמרא בעירובין שהאוכל זה יותר חשוב. אבל מבחינה הגיונית, נדמה לי שרמוי שצועק, לא. חדר אוכל זה מסעדה. 10 דקות כל ארוחה מקסימום, רבע שעה בצהריים, גם לא. זה גורמי, זה באמת תפל. זה כלום. זה לא בית. אבל הגמרא אומר שמקום פית העיקר, הלחם זה יותר חשוב מהשינה. והשני טוען לא, קביעות, אני לא יודע על סמך מה אומר עובדיה, ראיתי שמביא ראשון, אחד מהראשונים שאומר שמקום שינה, לא רק מקום שינה, אומר שינה זה עיקר קביעות, לגבי סוכות הוא מדבר, שהשינה זה יותר קביעות מהאכילה, כברור, כי זה 6 שעות אתה ישן במיטה שם ואכילה, אתה אוכל כמה, חצי שעה, זהו. אז בואו נמשיך, בואו. עכשיו, קרא קצת למשנה ברורה. אחסנאי. אחסנאי, הוא הדין הבחורים שלומדים שלא בביתם, צריכים להשתתף על כל פנים, ודווקא בחורים. מה פתאום? לפי הספרדים, אבא מעשה, אבא כי הוציא אותו. כבר אתה רואה כאן את ההבדל הגדול בינינו לבין הספרדים, הספרדים אפילו בצבא לא צריך להדליק. אבל
כשהוא מדייק את השולחן ערוך, לא כך. דווקא הוא בחור שאוכל בפני עצמו. אבל אם הוא סמוך על שולחן בעל הבית, הוא בכלל בביתו. בני ביתו, הוא הדין משרתיו. כיוון שהם סמוכים על שולחנו בקביעות, דין אין זר להדליק אליהם כאן זה יבין עליו. הוא רוצה להיות מן המעלה. זה כבר קראנו, ונחזור עכשיו עוד הפעם על זה. קראנו והתפלנו. משמע? משמע שבחור שאין סמוך שולחן אביו ואינו אוכל בביתו בקביעות, אינו יוצא ידי חובה בהדלקה שמדליקה בביתו. ודווקא בעל הבית או אשתו מתאכסנים מחוץ לביתם, יוצאים ידי חובה בהדלקה שמדליקים עליהם בביתם. וכן כתב ערוך השולחן לעניין ערך שבת, וכן הורה חזון איש, שבחורי ישיבה מתגוררים וישנים בפניות הישיבה אינם נחשבים כסמוכים מהשולחן אביהם. וראה מה שכתבנו להלן, סעיף קטן י"ב, אחד מקום הדלקה ראוי בישיבה שישן שם, שישן בביתו. גם פה וגם פה ישן. שבת, שבת חנוכה זה חופש בהרבה ישיבות. ינהג בחורים בני ספרד, שנמצאים בית אביהם בכלל לא מתקים בעצמם. אומר רבי ניסן השאול, שם ביותם בישיבה הם יוצאים ידי חובה בהדלקה שמדליק אביהם, לפי שאין עוזבים את איתם לגמרי, שבין הזמנים, בזמן שהם חולים, חוזרים לביתם. ולפיכך הם נחשבים כסמוכים על שולחן אביהם יוצאים ידי חובה, קטע אפשר כנראה הרב עתיה, הם מנהג הזאת בספרד. עובדיה כותב חריף ככה, אומר אפילו חיילים. הוסיף שאף אם אינם חוזרים לביתם במשך חצי שנה, עדיין כן, זה ממש אבסורד בשכל שלי. אבל נראה לי שהחזון איש הרבה יותר צודק, הרבה יותר מובן על שיטת החזון איש. בכל מקום הוא ראה שטוב שכל הבחורים ישמעו את ברכות ההדלקה בבית המדרש מדין ברכת הרועה. כבר יש לי פה בעיה, עוד בעיה. הם סוברים שהדלקת בית המדרש גם מוציא ידי חובה. אנחנו אשכנזים לכאורה לא סוברים ככה. זה רק הדלקה שאני מנהג, זה לא הדלקת שנרות. זה עוד חידוש, שהדלקה... הכל הספרדים, אני אגיד לך, הספרדים הלכו, אני משוכנע מאוד, מה שאמרתי לכם, שיש שני חנוכה, זה מסביר לי מאוד את ההלכות האלה. אשכנזים, יש להם גם את המלחמה, אז זה משהו אחר. צריך להיות נרות חיוב ממש. אצלם זה רק נר פרסום ניסה, ותו לא. לכן, בית הכנסת זה טוב, והכל משתנה אצלם. לכן, רק את הפרסום לניסה, ולכן הם מרשים לברך על זה. הרי הספרדים לא מברכים על מנהג, אצלם זה ברוכה לבטולה. הלל, נשים אסור להם לברך על הלולה ועל סוכה. זה רק הם חייבו את עצמם, אסור. פתאום פה, מותר לברך, ואפילו אומרים, רבי משה שטרנברוך אומר, אם יש בית הכנסת אשכנזים, תן לאשכנזי להדליק. כי האשכנזים מברכים על מנהג. מה הספרדים מברך שם? עובדיה לא מסתכל על זה בכלל, לא הפוך. זה עניין גדול לברך, הוא אומר לא לתת לילד את זה. יכול לתת לילד? לא. תן לילד, אז אתה מזלזל בזה. קרה כאן משהו, אני חושב שמה ששמתי לב לנקודה הזאת שסיים העיקר זה הפרסום בניסה של השמן, זה נותן קצת הבנה לכל המהלך של הראש שלהם בערב חנוכה. אז מילא גם אם בחור נמצא חצי שנה בבית... השמן, הנס. הנס, מספיק שהדליק את הנס. הוא לא חלק, הוא לא צריך להיות שותף. אנחנו אשכנזים, למה אנחנו מדליקים כל אחד את המהדרין? אם אמרנו מהדרין, אנחנו מרגישים שכל אחד צריך לקחת את האחריות של הנס על עצמו גם כן. כמו במלחמה, כולם התגייסו, מה זאת אומרת. נמשיך הלאה. אכן, עוד אוסיף, תסתכל מה שכתוב שם, עוד אוסיף. אפילו אם הרב גרים בחוץ לארץ, הוא יוצא ידי חובה בהדלקה שמדליק אביו. אכן אם אביו מדליק שלא בזמן הדלקה, מחמת שנה שעות שבועות, בין מוקדם יותר ובין מאוחר יותר. לא יוצא חובת הדלקתו, בכל מקום טוב שיכוון שלא לצאת בדלקתו. יכוון שלא לצאת בדלקתו, פתאום הוא יכול להגיד שאני לא רוצה את זה. עד עכשיו אנחנו אמרנו שאסור לו לעשות דבר כזה. מפורש. אכן דעת רב הרבוח, שבני ספרד ידליקו בישיבה, שכן צריכים להדליק. ודאי בכך שידליק אחד מהם עבור כולם,
כן, זה פה אומר, כן, אם יש ביניהם בחור מבני אשכנז המדליק ברכה, ישתתפו בפרוטה. ודעת הרב קרליץ, צריכים להדליק בעצמם ולא להשתתף, וכן הרב אלישי. עכשיו, שניים, בחורי ישיבה מתגררים ואוכלים בישיבה, הם נחשבים כסמוכים על שולחן ראש הישיבה, עושים בדלקתו, הספרדים אומרים כן, והרי השם אמר פתאום. אינם נחשבים כסמוכים על שולחנו ונעצים דחבה בדלקתו, אפילו אם הוא עצמו גם מתגרר בישיבה, כי האוכל לא שלו, וזה לא נקרא שהם סמוכים על שולחנו, אף על פי שאופן חלוקת ממון הישיבה על פי שיקול דעתו, אבל זה לא שלו, זה רק בסך הכל הוא קובע איך להשתמש בכסף. ובחור ישיבה מתגורר במשך השנה פנימיית הישיבה בחנוכה נמצא בתורה, מה לעשות? דעת החזון איש, כך אומר הרב חיים קניאבסקי, שידליק בתורה, ופונוביץ' לא כך עשינו, אני הדלקתי בשבילם בחדר אוכל. אם ברוב ימי חנוכה נמצא בישיבה, חזר בתורה ביום ימיים, אז זה כן, חנוכה כולו נמצא בתורה, וזה ודאי, כן, זה גם הרבה ישב אמר, שאם הוא יהיה בכל חנוכה כל השבוע בחנוכה בבית, אין הכי נמי. אני טעיתי, ואם רוב ימי חנוכה הוא נמצא בישיבה רק ליום ימיים, אז זה באמת בעיה גדולה מאוד. עכשיו, שלוש, קרא קצת בפנחס. ובגדל סמוך על שולחן אחרים בקביעות, רואה הרבה ליושים, אם דר שם 30 יום, וכל משרה שהתחיל לדור שם עכשיו כסמוך על שולחנו, כל שבלעתו לדור שם 30 יום. עכשיו, אדם נשוי שמתערב בתורה. הוא בבית תורה, דעת הרבה ליושים, שאינו נחשב כאחד בני הבית, אלא כאחסנאי, ולא יוצא בדלקה שמדליק אביב, ואפילו אם הוא תרח עצם, כל ימי חנו, דעת רב שלמזן מרבח, שאף אם הוא דר אצל חמיב או אביב בתקופה מושכת של כמה חודשים, ידליק בעצמו ואינו יוצא בדלקת בעל הבית. אפילו לא נוהגים שעוד בעל הבית מדליק, שגבן שדר שם בקביעות עם בני ביתו בחדר מסוים, הרי הוא נחשב כמי שסוחר חדר לכמה חודשים, שוודאי אינו נחשב סמוך על שולחן בעל הבית. שיש לי בת עצמי, וצריך להדליק בעצמו. ואף שאין מבקשים ממנו בני סחירות, אין זמין למקביעותו. הספרדים עדיין לא אומרים ככה. משות לא נכנסו בזה. הלאה. עכשיו, יוצא ידי חובתו שהם מדליקים בבית. כי מדינה, כשאשתו מדליקת נר חנוכה בביתו, הוא יוצא ידי חובתו בהדלקתה. אף שהוא במקום רחוק מביתו, ולכאורה משמש אפילו שינויי אופק לא מעניינים, ואין צריך שוב להשתתף אפילו בפריטי, אין בטל בשם ראשל, דווקא שהוא יודע ברור שאשתו מדלקת עליו. אבל אם אינו יודע, יש לו להדליק וגם לברך, מטעם זה מי שלא ידע שהדליקו עליו, הוא בא באותו לילה בתור מצא שהדליק, וכיוון שלא ידע מתחילה מסתם מידעתו להדליק בעצמו ולא לצאת בשל אשתו, ממלך חלף תקנת רמים. פה כתוב מפורש שיכול להיפרד מאשתו. הם מגן אברהם שדעתו בזה ידליק בברכה. זאת אומרת, פה כתוב מפורש שאדם יכול להחליט, אני לא רוצה לצאת ידי חובה. אף עוד בשישתו כגופו, אז מהם גם הפוך אני טענתי. על פי זה אני פסקתי להם שהם יכולים להדליק שניהם. הם לא חייבים להדליק יום אחד יהיו ויום אחד יהיה, אלא שניהם שהדליקו וגמרנו. פה, אבל זה לא מתאים ממה שלמדנו שם. שם הם טענו שאשתו כגופו, לא מפצים, רק אם הוא רחוק. לכן אני אומר שהמסקנות של חנוכה הן לדעתי מאוד מורפלות. אני לא רואה כאן דברים ברורים אצל אף אחד. יש כאן הרבה סתירות פנימיות. אנחנו, אם השם יזכה אותנו, אנחנו נאסוף את כל הסתירות, תראו שיש כאן סתירות, זה לא ברור. לכן המילה מאי חנוכה מהדהדת באוויר כל הזמן. מאי חנוכה. כמו שאנחנו לא יודעים מה זה מאי חנוכה, גם לא יודעים את הלכותיה כראוי. אבל אם כל אחד מדליק, הכי פשוט, הכי פשוט זה להדליק ולשמוע את הברכות, אז אין לך שום בעיה. למי? להדליק אם שני איש ואישה רוצים להדליק, שידליק, אחד ידליק ואחד יברך. שניהם ידליקו ואחד יברך. או אחסנאי, הבן, שנמצא אצל ההורים. זה יכול לקרוא חודש-חודשיים כשאישה בשמירת הריון. ודאי, ודאי, הדברים האלה זה קורה המון. זה קורה הרבה מאוד. להגיד שהוא צריך, אבל לנו זה לא בעיה, כי אנחנו אשכנזים. מי כך מדליקים? מדליקים בנפרד. אתה יודע שיש ספרדים שטוענים
שאחסנאי אסור לה להדליק לבד. ברכה לבטלה, כן. זה כיוון שותפה לבעל הבית. פשוט ברכה לבטלה. כן. חייב להשתתף ולא להדליק לבד. השם יעזור שנגיע למסקנות אחר כך. טוב, לפחות נדסקס קצת עד שניכנס. בוא, נקרא ארבע. תקרא. כפי שכתב לאל, שאם אשתו מדלקת אליו בתוך ביתו, הרי זה כמו שהדליק בעצמו. ואף אם אחד משאר בני הבית מדליק, מבואר בשם התרומה. יוצא ידי חובה. שהוא... לא צריך דווקא להשתגיד בפה. שהוא יוצא ידי חובה בדלקתו. כן. בדרך כלל דעת הרבי יושי, הרב שיינברג, קניבסקי. הוא אומר שבעל הבית אינו בבית. או באלמנה, וכדומה. דעת הרב אוירבך. שהמנהג הוא שאם יש בן גדול ומדליק ויוצאים עמו בני הבית בדלקתו. ואין אמו מדליקה בעצמה. שאני בן גדול, אני לא מדליק בעבורה, אך גדול מדליק. ואחסנאי. לא יודע למה זה כל כך מדויק, אבל זה כמו שאומר מים חנוכה. מים חנוכה טוען שנס חנוכה בעיקר עשו אותה הגברים. אחסנאי שאשתו אינה נמצאת בבית. אחסנאי שאשתו אינה נמצאת בביתו, אינה נמצאת עמו. מדליקה במקום שהיא נמצאת. דעת ושלום הזו מנהל בך שאין הבעל יוצא. זה פשיטה. מה? פשיטה. כן, זה בבת הקדם. וכן אם הוא מדליק במקום שהוא נמצא, אין יוצא את זה, כן. וכן דעת הרב אליושי, נזום גרליץ, קניבסקי, מאידך, דעת שאתם מזלם, הרב אוזנר, שהאישה יוצאת בהדלקת בעלה כשאינו בבית. איך זה יכול להיות אם זה חיוב הוא בביתו? טוב. אבל אם הוא רק משתתף עם בעל הבית, אני יוצאת בהדלקתו. וכן דעת הרב שתיים. עכשיו שהבן אינו יוצא בהדלקת אשתו שאינה בבית, אך האישה יוצאת בהדלקת בעלה שאינו בבית משום שאשתו כגופו ונתפלת אליו בכל מקום שהוא. איפה כתוב דבר כזה? עכשיו היולדת. יוצאת בבית חולים. ובעלה אינה יושן בביתו. דעת הרבה, זה כמו שאנחנו פסקנו. בית החולים יוצא לחלון. זה מה שפסקנו. אם המאפשרים אליה להדליק שם, תדליק בחדר. עכשיו, זה מפריע לי מאוד. שיקנה המארח לבעלה את החדר בו מתארח, זה נקרא ביתה. פתאום זה פתאום, זה... זה מאוזר ביותר בעיניי הפסק הזה, כבר קודם צעקתי על זה, שאני לא מבין את זה. עוד פעם, או שיקנה המארח לבעלה את החדר בו הוא מתגרר. בו הוא יגיד מתגרר, ואז זה נקרא ביתו, ואז הוא יכול להוציא אותה. עכשיו גם כבן... אני לא הבנתי, לא האמנתי שזה נקרא ביתו. ביתו זה ביתו, מה שפעם אחת הוא שכר איזה חדר, זה טוב. שם שכן ראש כדם מדיקים אליו ביתו. רב אוירבך, שאשתו צריכה לכוון שההדלקה תהיה גם עבורו. אם שכחה לכוון עבורו, הסתפק אם יצא ידי חובה. מי שנעשה ביתו עכשיו, או, יותר חשוב, מי שנעשה ביתו עכשיו, אם אנחנו כאן לרובם, דעת הרבי אשיב, שאינו יצא ידי חובה בהדלקה. שמדלק את אשתו בביתו. למה לא? שכיוון שזה בגבול הסבר גבוה ממושך, אין זה נדון כביתו לעניין דין זה. שבח כתוב, מה ש... מה פתאום? וואי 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 אפילו כל מיני אותי יש... מי שעושה ביתו לכל ימי חנוכה, או לרובם אתה לא חושב שלא יצא ידעו בהדלקה שם עוד להגיד אשתו הביתו? לא ממה שכתב יותר, אני קורא כאן שגם שעזב את זה לימי, הוא מושך, אין זה... המשך לא מובן מה כתוב, שמשמעות שלו משמעות שאפילו אם כל החנוכה לא תהיה אישה בבית לא הבנתי מה שהוא כותב. מה הוא ממשיך? מאידך, מה זה מאידך? זה לא נכון. כאן הוא מדבר שאפילו אשתו מדלקת בביתו, היא לא פותרת אותו. עכשיו ככה, מאידך דעת הרגרח קניאבסקי, שמשמעות השמעות הזה, שאפילו עם כל יכול לקראת, לא יהיה איש בבית, אז היא... יש עובד מקום רחוק מביתו ויש לו שם דירה משלו, באולן בחלק מימי השבוע. שבימים שלנו שבימי חנוכה לא יוצא דרך חובת אשתו. תמיד שקראתי איזה, הזכרתי למורים לרב שלמה פישר. אה? שלמה פישר. אני גם כן, כשהייתי מלמד בחדרה. גם אותו.
בקיצר, אתה רואה כמה זה קשה להחליט להגיע למסקנה. טוב, אני מחר קצת, אני תשתדל לבוא בזמן, כי יש לי אירוסין של הנכד שלי. בבני ברק. אז אני אצא... שעה טובה מוצלחת. אמין. אני ברבע לשבע רוצה לצאת בדיוק. לא היום, מחר. מחר להגיע לתחנה המרכזית, להיות שם בשבע ורבע, כי האירוסין זה בשמונה וחצי, תשע, אז בבני ברק תמיד מאוחר הכל.